בשבוע שעבר פרסמנו שישראלי חולה קורונה נמצא באומן. כאן מדברים על פצצה מתקתקת, הפרויקטור אמור לנסוע לשם, לבחון מקרוב, אז בינתיים חברנו שרון כנפו יצא לחפש מאומתים. בארץ ישראל, בארץ הקודש, הקבינט מאוד מודאג, כי אמרו שמצאו פה מישהו שהוא מאומת. אני דווקא אוהב אנשים חיובי, ואני גם משתדל להיות חיובי. הכל יעבור לו, אין לו שום דבר, איזה יוחד ג'ינג'ר, גם אתם בארץ, תוכלו רק ג'ינג'ר, זה לא יגיע לכם. זהו, נראה לי שמצאתי את החיובי לקורונה. מתחבר בביוב. אני, יש לי קורונה, נחמן מאומן. אם אתם רוצים להילצל בקורונה, תראו, נחמן מאומן. באתי לרבנו, באתי לרבנו. יש פה החולים הכי קשים של כל המחלות. קורונה זה הבעיה האחרונה הכי היקר. רק רבנו יכול לרפא. תגיד, מה זה פה, בדיקות קורונה? למה זה סגור? למה זה סגור? כי מרוב שכולם חיובים, אז כבר הכל סגור פה. רבי נחמן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, רבי נחמן מאומן, נחמן מאומן, יש טעם? אין לי קשור מאומן, מה שעושה? שאול! יאללה, תופעות לבי מהקורונה! קוראים שיש פה מישהו שהוא חולה, בקורונה. הוא הלך. לאן הוא הלך? אולי הוא הלך להופעה של עומר אדם. זה הוא. איפה מקרונה, אחי? רוצים מקרונה? אז מלא מקרונה. מלא מקרונה, איזה יכול. תשמע, אני, יש פה איזה 20,000 אנשים, אתה... הראשון שאני רואה פה עם מסכה. אני לא יודע מה, מי נגד מי. אני שמתי את המסכה, בשביל לשמור. מכבד את ההורים. אמא שלי אמרה לי לשים מסכה, אז אני מכבד אותה. וגם אני קצת מצונן. מי?